שלום וברוכים השבים לפייתון, תרגול 3. הנושא היום יהיה פונקציות. כמה מגניב. בואו נדבר על פונקציות, כי פונקציות זה הנושא, אז אנחנו נדבר על הנושא שלנו ולא על דברים לא קשורים, ואני מדבר יותר מדי. לא באתם להקשיב לי, נדבר על... לא משנה. אוקיי, אז פונקציות זה פעולות בעצם שכבר התעסקנו איתן, אבל אנחנו לא הגדרנו אותן לפני. זה פונקציות, הן יכולות לבצע מספר דברים. אנחנו בדרך כלל נגיד סטרינג ואז לכתוב פה נגיד 3, זאת פונקציה, כן, למשל שתחזיר לנו את הסטרינג של 3, זאת הסטרינג, ואז זה פונקציה. כשאנחנו קוראים לה, אז אתם רואים שספיידר למשל מעלה את הרעיון. אם אני לא אזיז את העכבר זה יישאר לכאן, זה קצת כזה. אז הוא אומר לי מה הפונקציה מצפה. בנוסף אפשר גם לעשות print help, למשל, ואז הוא מציג את התיאור של הפונקציה, או לפחות מה שהציעו לנו. לא הפונקציה, במקרה הזה זה לא רק הפונקציה, כי str זה הנה, זאת התיאור של הקלאס בעיקר, כי string זה גם קלאס, לא רק פונקציה. באופן כללי, כשאנחנו מגדירים פונקציה, אז אנחנו יכולים לתת לזה תיאור, אבל לא חייבים, כי אנחנו עושים את זה בעיקר לעצמנו. אנחנו מתחילים בהגדרה של הפונקציה, כלומר def, מילה מוגדרת לפייתון, נתן לפונקציה function name, פה יהיה argument, כלומר המשתנים שהפונקציה מקבלת, פה יהיה ה-body של הפונקציה, ואנחנו יכולים, אם אנחנו רוצים, יש לנו תמיד את ה-return, גם משהו מוגדר, ואם אנחנו לא נעשה return, אנחנו נעשה return none בדרך כלל. ואז אנחנו יכולים בעצם לקרוא לפונקשן name, ככה, ואפשר לעשות בדיוק פה. זה המבנה הבסיסי של פונקציה. עם פונקציה אנחנו יכולים לעשות מה שבא לנו פחות או יותר, ואנחנו נבנה פונקציות באופן כללי, כי שיעורי בית אומרים לנו לבנות אותן, אבל באופן מעשי אנחנו נבנה אותן בשביל לקצר את העבודה בהמשך. אם אנחנו צריכים לעשות את אותו פעולה מספר פעמים, אבל עם משתנים פשוט שונים, אז אנחנו נבנה פונקציה בשביל לקצר את הכתיבה שלנו. אז כן, ולמבנה הזה יש כמה דברים שונים גם. אנחנו לא חייבים לתת משתנים, אבל לרוב אנחנו כן נרצה משהו. נרצה לתאר את המשתנים בצורה קצת יותר משמעותית מ-A ו-B למשל, למרות שיש לנו לפעמים I ו-J הם אינדקסים סטנדרטיים אם אנחנו רוצים להעביר אותם הלאה, דברים כאלה, אבל my string מומלץ בדרך כלל לכתוב משהו כל השמות של משתנים אנחנו רוצים לכתוב דברים שלא יהיה לנו כואב לכתוב, אז למשל f1, פונקציה הראשונה. אם אנחנו עושים את זה לעצמנו, אז זה לא באמת עקרוני. אז אנחנו מגדירים פונקציה בצורה הזאת, ואנחנו יכולים לעשות עם זה כל מיני דברים. עכשיו בואו נדבר קצת על המשתנים. פונקציה לא יכולה לשנות משתנים, היא יכולה רק להחזיר אותם. הדבר העיקרי שפונקציה כן יכולה לשנות זה את הערך בתוך רשימה. בעצם, כשאני מגדיר עכשיו list שווה 1, 2, 3, 4, הפונקציה יכולה. אז אם אני אעשה עכשיו, אם אני מקבל את הרשימה, אם אני אגדיר שליסט עכשיו שווה 3, 4, 5, אני יכול לעשות print list פה, ואני יכול לעשות גם print list פה. ואנחנו נראה שאני קודם צריך לקרוא לפונקציה בשביל להפעיל אותה. אז אני אעשה F1 list. שאפשר לראות שכשאני מפעיל אותה, קודם אני מדפיס אותה מתוך הפונקציה, וזה מדפיס אותה כ-3, 4, 5, כמו שהגדרתי בתוך הפונקציה, אבל אם אני משנה את זה, זה לא ישתנה באמת, זה נשאר 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5 זה רק בתוך הפונקציה. אותו דבר אם הייתי מגדיר עכשיו שזה פשוט שווה למספר, ואז מגדיר מספר אחר,
אני בעצם, בתוך הפונקציה, אני יכול להתעסק עם אותם שמות, אבל אין לזה שום משמעות. הדרך שלי אבל לשנות רשימה, אני יכול מתוך הפונקציה, אם אני משנה לאן שהיא מפנה, נגיד ככה. כרגע, ליסט, ליסט במקום 1 פה יפנה הוא על 4, אבל מחוץ לפונקציה הוא יפנה על 2. אבל, אם אני אעשה נגיד, פה, אני אומר שליסט 1 עכשיו שווה ל3, אפשר לראות שזה השתנה באמת. זה לא נשאר 2, אלא הפך ל3. בעצם שיניתי לאן הוא מצביע, לא שיניתי את הערך 2. אם אני עכשיו אגיד ש x שווה ליסט 1, ואז אני אשנה את ה-x ל-2, תראו שבעצם לא שיניתי את הליסט בכלל, לא בתוך הפונקציה ולא זה. בעצם יצרתי משתנה שמצביע לערך 2, אבל אם אני אשנה עכשיו את הליסט, את הפוינטר של הליסט, אז זה ישתנה גם מבחוץ, ככה. עכשיו, יש לנו שתי דרכים לעבור על הערכים של הרשימה. אני יכול לעשות for I in list, print I, והוא פשוט ידפיס לי את הערכים. נעשה עם פסיק. אני יכול לעשות for I in range len של list, ועכשיו זה לא מדפיס לי את הערכים, זה מדפיס לי את ה-I, אלא אם אני אעשה list. ועכשיו זה מדפיס לי את הערכים גם. נעשה כאן, עכשיו זה בשורות נפרדות. מה זה אומר? עכשיו, למה זה רלוונטי? קודם כל, לפעמים אנחנו צריכים את האינדקס ולא את התוכן, לפעמים אנחנו צריכים את התוכן ולא אכפת לו מהאינדקס. אבל אם אני רוצה לשנות את הרשימה, או להפך אני לא רוצה לשנות את הרשימה, זה נהיה רלוונטי. או לפחות ככה, אז תסתכלו. למשל, אני רוצה עכשיו, נגיד, אם אני אשנה, אני אעשה ליסט של I, במיקום I, יהיה שווה לעכשיו I פלוס 10. ונגיד ככה. עכשיו שיניתי את הרשימה מחוץ לרשימה. עכשיו הרשימה שונה מחוץ לפונקציה. מה זאת, אם אני עושה בגישה הקודמת, עם פשוט ליסט, לא, פה אני צריך גם לשנות את ה-I. לא שיניתי אותה. גם אם אני אעשה פה print I, בעצם אני משנה רק את האינדקס, אני לא משנה את הרשימה. אז כן, זה בקצרה ככה. אז אם אנחנו רוצים לשנות, הפונקציה שלנו מקבלת רשימה ואנחנו רוצים באמת לשנות אותה, צריך לזכור שאנחנו צריכים לדבר על האינדקס, לשנות את התוכן של מה שהיא פונה אליו by reference, best by reference נקרא. לעומת pass by value. אם אנחנו עוברים רק על הערכים, אנחנו לא יכולים לשנות אותם בתוך הרשימה. אז בואו נעבור על הארגומנט שדיברנו פה עכשיו. כשאנחנו מגדירים את המשתנים, יש לנו כמה כלים. אנחנו בדרך כלל נגדיר אותם פשוט כ-x ו-y למשל, אבל אנחנו יכולים להגדיר שגם לתת לחלק מהערכים ערך ברירת מחדל, שאם הפונקציה לא מקבלת אותו, היא תציב, זאת לא תהיה שגיאה. x, y, ואז אם אני אעשה פה 2, 3, היא תדפיס 2, 3, אבל אם אני לא עושה את ה-2, היא תדפיס 2, 1. אני לא חייב להכניס את ה-1, אני חייב להכניס את ה-x. אז זה הבסיס. אז זה יעיל נגיד בכמה מקרה. הרבה פונקציות גם משתמשות בזה, שימו לב נגיד
אם בפונקציות שקראנו להם, למשל, מה עולה לי לראש כרגע? כלום. אבל, אז נגיד הפונקציית get של מילונים שלא עברנו עליהם עדיין, נעבור למשהו הבאה. אם אני אגדיר עכשיו d צמצום, אז יש לי get, אז k ו-d, למה ה-d הוא משהו שאנחנו לא חייבים לספק? כי ה-d זה ה-default value והוא כבר מוגדר כ-none. אז אני יכול לתת ערך חלופי, או שאני לא חייב לתת בכלל. אם אני אעשה Ctrl I, אז d defaults to none. הם פשוט הגדירו להחזיר צורה שונה, לעשות different. בנוסף, אם אני מגדיר עכשיו x, y, ונגיד אני מגדיר גם עוד z, עכשיו f, אני רוצה עכשיו להפעיל f1, אני רוצה נגיד לקבוע ש-x שווה 3, עכשיו אני רוצה לקבוע ש-z שווה משהו, אני לא רוצה להחליף את ה-y, ואני נגיד שאני לא יודע ש-y שווה 1, או שאין לי כוח. אני יכול להגדיר ש-z שווה 4 למשל, ועכשיו non-default argument false default. אולי אני צריך פשוט לשנות את המקום שלנו כזה. יפה, עכשיו זה עובד, למרות שעכשיו זה פחות רלוונטי. אבל אני יכול להגיד עכשיו z שווה ו-x שווה ואפשר לראות שזה. בעצם הגדרתי אותם לפי ה-keyword, הגדרתי ספציפית איזה משתנה יקבל מה. הבעיה פה הייתה שאמרתי כאילו ש-y הוא יקבל גם 1 וגם z, הוא לא ראה אותם כדברים שונים באמת. כי אני יכול להגדיר x שווה 1, 2, x. זה פשוט מגדיר אותו כטאפל. אז להימנע להגדיר default ואז בפסיק להגדיר משתנה שהוא לא default. מאמין שאם אני אעשה עכשיו m שווה 2 גם, אז בטח, כן, פה אין בעיה כי הוא מבין את זה. אבל אם אני אעשה רק את ה-m הוא יחשוב שזה חלק מהטאפל. בואו לא נעשה את זה. והדבר האחרון שאפשר לעשות עם ה-arguments זה להגדיר אותם כבעלי אורך לא קבוע, נגיד ככה. אני יכול, אם אני אוסיף עכשיו, בוא נגדיר ככה, בוא נעשה רק z, אני יכול לעשות את זה, ואז הוא ידע ש-z יכול להיות בעל אורך אקראי. בעצם, בואו נעשה גם print type של z, ואז בואו נעשה f1, ואני אעשה 1, 2, 3, 4. אתם רואים שקיבלנו שזה בעצם טאפל, ואפשר לעשות עליו את כל הפעולות הסטנדרטיות של טאפלים. אני יכול לעשות for I in z, print z, והוא עושה לי זה כי אני מדפיס את זה ולא אז בעצם כל הפונקציות של הטאפלים, כלומר רשימות שלא ניתנות לשינוי, אפשר להפעיל על z. מה עוד רציתי לפני שאני מגיע לזה? כן, בפונקציות, זה f1, אני יכול גם להגדיר עכשיו שיש לי list ריקה, ואני יכול להגדיר שהיא global list. זה כאילו הגדרתי עכשיו את הרשימה, אבל במקום להגיד מה יש בה, אני פשוט לוקח מה יש בה מחוץ לרשימה. ומעכשיו הפונקציה יכולה לשנות אותה, כי היא יכולה לשנות אותה גם לפני זה, אבל אם אני אגיד במקום זה נגיד ככה. ועכשיו אני יכול, נגיד, זה list פלוס שווה 1, print list, f1 list, print list. Text no arguments, מה?
נכון, אני לא צריך למלא את זה כי עשיתי את זה. אז אתם רואים שלמרות שזה אינטיג'ר, אני יכול לשנות אותו בפונקציה כי הגדרתי שאני משתמש בו בצורה גלובלית. זה ההבדל בין משתנה גלובלי למשתנה לוקאלי. בדרך כלל כשאנחנו נגדיר משתנה בתוך פונקציה, אנחנו צריכים להגדיר אותו לפני שאנחנו משתמשים בו. צריך להגדיר את משתנה לפני שמשתמשים בו בכל מקרה. במקרה הזה אנחנו מגדירים שהוא משתנה של כל התוכנה, כאשר בדרך כלל אנחנו נגדיר משתנה שהוא רק של הפונקציה. זה גם מאפשר לנו שלא לחשוב על השמות של המשתנים מחוץ לפונקציה. בתוך הפונקציה אני יכול, אז נגיד אם אני לא הגדרתי פה global list, אין קשר בין השם הזה, בין הליסט הזה לליסט הזה, אין קשר. זה שהשם שלהם זהה במקרה לא באמת משפיע עלינו. עכשיו גם בגלל שזה לא global, A פלוס שווה זה לא משפיע על הליסט באופן כללי. אז אנחנו לא צריכים לדאוג לשמות אלא אם הם גלובליים, אלא אם אנחנו הגדרנו זה גלובלי, ואז המשתמשים בשמות שלהם כן רלוונטיים גם בתוך הפונקציה. פונקציה בדרך כלל, אם אני עכשיו אעשה נגיד הפונקציה מקבלת את הליסט ומדפיסה ומגדילה אותו באחד. במקרה הזה בעצם כמו שראינו, אם אני אעשה פה print list ופה print list, אז התוצאות יהיו שונות. אבל אם אני אעשה נגיד print של f1, אני קודם כל מריץ את הפונקציה ואז אני מדפיס מה שהפונקציה מחזירה. בגלל שלא הגדרתי return, הפונקציה לא מחזירה כלום. אני יכול להגדיר return list ועכשיו אני מדפיס פעמיים את זה, אבל בצורה הזאת לעשות את זה בלי זה אני פשוט מריץ את זה, אני לא עושה כלום. אבל אני יכול עכשיו, הפונקציה עכשיו מחזירה משהו. מה זה אומר? שאני יכול לשמור את זה בצורה הזאת, או במקרה הזה אני יכול לעשות את זה גם. ואז פה אני יכול לעשות print list מה הוא עושה? F1 צריך לקבל את הליסט. אוקיי, אז אנחנו רואים שזה שינה את זה, כי בעצם החזרתי את מה שהיא F1 ליסט, זה כמו להחליף אותו בליסט הספציפי הזה, שהוא הוגדל באחד מהליסט שקיבלנו, שהיה 4. אני מקווה שאתם עוקבים אחרי. אבל אני גם מקווה שאתם זוכרים איך פונקציות עובדות. אלטרנטיבית. משהו זה חדש לגמרי שאני אעבור כאן זה למבדה. למבדה זה גם פונקציה, זה צורה שונה להגדיר פונקציות, שהיא בעצם פונקציה שפשוט אני אומר את המשתנים, אבל היא תמיד מחזירה ביטוי בודד. אני יכול להגיד למבדה שמקבלת x ו-y ועושה x פלוס y. כמו פונקציות רגילות אני יכול להגדיר לה שם, אני יכול להגדיר שפשוט ככה אני עכשיו קורא לסם. עכשיו סם במקום לעשות את הדבר הסטנדרטי שלו, פשוט יחבר לי את x ו-y. פרינט סם של 3, 4, יעשה לי 7. אז אני יכול להגדיר את זה, או שאני יכול פשוט להשתמש בזה ככה. אני יכול גם לעשות במקרה הזה לא בדיוק, כי אנחנו צריכים להציב. אבל אז זה מאפשר לי גם לעשות כל מיני דברים. זה כמו שעברנו על נגיד לעשות if או for בשורה אחת. זה כמו הפונקציית map שמאפשרת לנו להגדיר רשימה חדשה, אבל באמצעות שורה חדשה. אבל למבדה, בגלל שהיא אותה פונקציה, אנחנו גם יכולים להשתמש בה במקומות כמו של פונקציות. למשל בפונקציית המap שיוצרת לנו רשימה, אז מה האיבר הראשון שאנחנו מקבלים? הוא function, כמו שאפשר היה לראות שם לרגע. אז אני יכול בעצם גם אפילו פה להגדיר למבדה, שבה אני מקבל x ו-y למשל, והלמבדה עושה בעצם, נגדיר את הלמבדה x פלוס y, ואז פה אני אגדיר נגיד האיבר הראשון יהיה
ליסט 1, והאיבר השני יהיה ליסט, לא ליסט, אלא בוא נגיד 7. ואז אם אני אגיד שליסט 1 שווה range 1 עד 5, אז הייתי יכול גם לעשות את זה בדיוק פה, וככה. ו7. אז בואו נעשה print argument freedom must מה זה? אוקיי. אז אנחנו רואים שעכשיו היא בעצם עושה, הגדלנו פחות או יותר סם בעיקרון. עכשיו, אבל זה לא הסם הרגיל, נגיד הפונקציית הסם הרגילה הרי פשוט מחברת לנו את הכל. פה הסם עושה חיבור בסגנון של מטריצה, אנחנו יוצרים ישר רשימה, אנחנו מחברים תא ראשון עם תא ראשון, תא שני עם תא שני, תא שלישי וכן הלאה. אז במאפ אנחנו לא יכולים פשוט במאפ לעשות ככה. אם אני רוצה לעשות את מה שניסיתי בהתחלה לעשות, אז אני יכול לעשות x פשוט ו-x פלוס 7. ואז עשיתי בעיקרון אותו דבר, פשוט הרצתי פונקציה קבועה, ככה אני צריך לעשות את זה, לא כמו היה לי קצת brain fart, אז כן. אוקיי, זה למדות עם maps אפילו ופונקציות. אז בואו לא נאריך יותר מדי, כבר זה לקח יותר ממה שציפיתי. אז בואו נעבור לשיעורי בית, לתרגיל בית שנשים אותו פה. עכשיו במקרה שלנו אנחנו רוצים להריץ את הפונקציות, אנחנו לא רוצים print, אבל אנחנו נעשה פרינטים בכל מקרה בשביל בדיקה. אז הם עשו reverse number כבר, לוקח מספר הופך אותו. ופה הם הגיעו, ככה הם רוצים שאנחנו נבדוק את זה כשאנחנו מגישים את השיעורי בית, שנבדוק את זה פה והם לא הולכים לבדוק את זה. אז פה אנחנו יכולים תאורטית לעשות מה שבא. אז בואו נתחיל. קוד ראשון אנחנו רוצים להגדיר def sum list, המקבלת רשימה list ומחזירה את הסכום שלהם. שזה פשוט, אין להשתמש בפונקציה מובנית sum. אז נעשה פה return, אז בואו נגדיר את, נגיד, total שווה 0, אנחנו בעיקרון יכולים לעשות for I in list x total פלוס שווה I, אז return total. זה מה שזה עושה. אז לא נעשה את זה שם, נעשה פשוט some list אז נעשה 1, 2, 3 ופרינט כי אנחנו משתמשים בריטר. and expected איפה הוא? מה הוא? שורה 72. בואו נעשה את זה ככה, יפה. זה לנו sum, סבבה. אז יש לנו sum of even digits, אנחנו רוצים, אם הספרה זוגית, אנחנו רוצים סכום זוגי. שהוא לא יציג. אז נגדיר אותה, sum of even digits. מקבלים מספר. אז פה למשל אנחנו יהיה נחמד לעבור על זה, אז נגדיר total, שוב. for I in, פה אנחנו יכולים לעשות את הגישה שראינו בשיעור התרגול הקודם, לעבור על n כרשימה. אז בואו נהפוך את n לרשימה באמצעות נשתמש int, בפונקציית ה-int, בשביל כשנעבור על n כמחרוזת. ואז בעצם if I מודולוס 2 שווה ל-0, total מקבל פלוס שווה I. ואז אנחנו נעשה return I. מה יש לנו כאן? אוקיי, הוא לא I אלא total. אוקיי, ופה אנחנו יכולים לעשות print sum
digits, ונעשה ככה, שמור, סבבה? אוקיי. אפשר אלטרנטיבית להשתמש בגישה שלהם, שבה הם current digit הם משתמשים במודולוס בשביל לקחת את ספרת האחדות, אז לעשות את הפעולה של, נגיד במקרה שלנו, לבדוק שזה זוגי ולחבר, אם כן. ואז להקטין את הספרה ב-10, ואז להמשיך את הלולאה כל עוד יש לנו, לא להקטין את זה, פשוט להוריד את ספרת האחדות, זה מה שהם עושים פה. ככה אפשר לעבור על כל ספרה. או פשוט לעשות את זה ככה. עובר על כל ספרה. שאלה 3. Find strings with digit. אז אנחנו צריכים להגדיר את הפונקציה find strings with digit. שאנחנו מקבלים strings list, ואנחנו מקבלים d, הדיג'יט שלנו, ואנחנו רוצים לעבור על הרשימה ולהחזיר רשימה חדשה שכוללת את הספרה הזאת. אז בואו ננסה את זה שנייה, ככה. אז אנחנו קודם כל צריכים להגדיר רשימה חדשה, ככה. אנחנו רוצים לעבור על for I in strings list if string של d in I list.append I ו-return list. בואו נבדוק איך זה עובד. אז אנחנו נעשה עכשיו find strings with digit. נצמצם אותה קצת. ו-C, ופה נעשה שאנחנו רוצים את 1, print. הוצא, כמו שרצינו. בעצם, ככה אנחנו בודקים שזה קיים, אם in, קיים ברשימה, הוסיף לנו כל מה שיש בו 1. אם אני אשנה את זה עכשיו ל-2, נקבל רשימה ריקה. עוד תרגיל פונקציות הוצא. שאלה 4. בואו נראה. Fixed grades, הפונקציה מקבלת רשימה של ציונים ומשנה את הרשימה, ואז הוא מחזירה לנו את מספר הציונים שעבר לאחר השינוי. אוקיי, אז אנחנו עושים def fix grades, אנחנו מקבלים grades. אז פה אנחנו באמת חשוב לנו לעבור for I in range len של grades. עכשיו אנחנו צריכים להשוות עם הציון. אנחנו יכולים לעשות פה כל מיני גישות. אנחנו יכולים להגיד, בואו נעשה if grades של I, קודם כל בואו נעשה את השינוי. אם זה קטן או שווה ל-50, אנחנו רוצים שgrades של I יקבל 0. if grades של I קטן או קטן מ-60, זה לא עקרוני פה, אם זה שווה ל-60 להגיד שזה 60 זה לא רלוונטי. 60. אוקיי, זה השינויים שם, זה התיקונים שרצינו לעשות. אנחנו רוצים עכשיו לספור את הרשימה של העוברים. אז יש לנו שתי דרכים, אנחנו יכולים לספור את זה תוך כדי, להגיד שאם זה 60 זה מקבל פלוס 1. אז אם אנחנו רוצים נגיד לספור תוך כדי הלולאה, אז יש לנו דרך כזאת לעשות את זה. אני יכול קודם כל נצטרך פה להגדיר שיש לנו pass נגיד
קאונטר, נגיד ככה, קאונטר שווה 0, אז אנחנו נגיד קאונטר פלוס שווה 1, אבל אם הציון הוא מתחת ל-61, אז הוא לא עובר, אנחנו לא רוצים להגדיל את הקאונטר, נעשה break. ואז בעצם כשנחזיר את הקאונטר, הוא יהיה כל הציונים חוץ מאלה שהיו ענו על התנאי הזה, כי אז היה break. אלטרנטיבית, אפשר לעשות בלי מונה, ולהשתמש בפונקציית count בצורה הזאת. return, אז יש לנו זה נעשה grades.count, ואנחנו נספור כמה אפסים יש. אבל len של grades פחות grade count בעצם יחזיר לנו את כל ההפך, כמה עברו, ככה. ואז כשנעשה print fix grades, קודם כל בואו נגדיר את ה-grades. grades שווה, ואז נשתמש בדוגמה שלהם. 19, 90, 11, 50. אז נעשה print fix grades, ואז נעשה גם print grades לשלמות. אז אנחנו רואים שהוא ספרנו 2, שזה נכון, רק 90 וה-51 עברו. אני יכול להוסיף פה גם נגיד 60, וספרנו 3, בדיוק כמו שרצינו. אפקטיבית, מה שכתבתי לפני זה עם הקאונטר וזה, עושים אותו דבר. אבל לא תמיד יהיה לנו שאנחנו רוצים רק להחזיר מספר ספציפי, ובמקרים האלה חובה להשתמש בקאונטר. גם הפעולה הזאת היא פחות יעילה באופן כללי, כי היא שוב לולאה שעוברת על כל הרשימה, בעוד שהקאונטר זה כבר, אנחנו בתוך הלולאה. אבל זה חוסך לנו שורה שלמה, 2 שורות. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. 5. עכשיו אנחנו עם מטריצות. 5 בודק שהמטריצה מכילה m שורות, וכל השורות מכילות n מספרים. אז אנחנו מקבלים מטריצה ושני מספרים, ואנחנו בודקים שהמטריצה היא מטריצה ריבועית, מטריצה לגיטימית. אז אנחנו רוצים לעשות def validate matrix, מקבלים mat m על n. דרנו. אז אנחנו רוצים, אז בואו נעשה if len של mat שונה מ-m, return false. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לוודא שכל השורות בעלות אורך n, אז for I len mat. למה I? כי חשוב לנו האינדקס, לא חשוב לנו התוכן עצמו. ואז פה אנחנו עושים if len של mat שבמקום I שונה מ-n, return false. ואם סיימנו את שתי הבדיקות האלה, true. אם אחד מהדברים האלה זה לשגיאה, הוא יצא לנו מהפונקציה. אנחנו לא נמשיך את הפונקציה אחרי return אף פעם. אבל במקרה הזה, אם הגענו עד לכאן, אז כנראה הפונקציה עברה לנו את שתי הבדיקות האלה, ואנחנו יכולים לעשות את זה. אז נעשה validate matrix בקונסולה ישר. בואו נעשה את הגודל של כאן, כדי שתהיה קצת יותר ברור. שכחתי להגיד אותו על זה. נעשה את הרשימת דוגמה שהם נתנו לנו. 1, 2, 3, צריך להיות כפול. 1, 2, 3, 5, סגרנו, לא כל כך, 2, 3, true. אם אני אגדיל את זה למספר אחר, false, ואם אני אחזיר את זה, אבל זה 1, false, אם זה 2, אבל זה קצר יותר, גם false.
שה-validate matrix עובד. 6. סכום של מטריצות. סכום של מטריצות, בואו נעשה, אנחנו מקבלים שתי מטריצות, איזה def, add matrices, אוקיי, mat 1, mat 2, אנחנו צריכים לעשות סכום, אז בואו נגדיר new mat, ככה, ו for I, זה range, len, mat 1 נגיד, אז אנחנו רוצים פה לעשות, בואו נעשה את זה בגישה רגילה קודם כל, mat.append, ככה אנחנו מוסיפים את המיקום, את התת רשימה שאנחנו רוצים להוסיף אליה, j in range, len, mat 1, I, זה לא הכרחי, אפשר I, אפשר 0, כי האורך אמור להיות זהה, ואז אנחנו עושים new mat I, append, ונוסיף לזה mat 1 I, j, פלוס mat 2 I ו-j, ובסוף return new mat. אוקיי, בואו נבדוק שזה עובד. print matrices 1, 2, 3, 4, 1, 7, נשתמש בדוגמה שלהם, אז זה צריך להיות 4. 2, 3. מה, היה פה איזה רשימה? 72. אופס, פסיק לא אמור להיות. אוקיי, עכשיו זה סבבה. פסיק שלא שייך פשוט. אז זה, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה בלי זה. יכולים לעשות זה עם המטריצה שהשתמשנו בה לפני זה, עם המאפ, נגיד ככה. ננסה את זה, new map, שווה map, את זה אפילו לא צריך באמת לעשות. בוא ננסה, למפה, x פלוס x ו-y, מחזיר לנו x פלוס y, ואנחנו מקבלים map 1 ו-map 2. בואו נראה שנייה זה. רואים, לא יצא לנו נכון, כי אנחנו בעצם עושים משהו מוזר פה. אפשר, הדרך שנרצה לעשות את זה עם לולאה חיצונית אחת. נעשה פה. I, סליחה. for I in range len 1. נרצה לעשות new map, עדיין נרצה לעשות חלק מהדברים האלה, פשוט ביטל לנו תת אחד. די בטוח שאפשר לעשות את זה אפילו יותר קצר, אבל כרגע הראש שלי לא עובד, אני מצטער. אוקיי, השתמשנו במאפ בשביל ליצור את ה... לעומת זאת אני יכול... אם אני אעשה פה append ככה, אני יכול לעשות אותו דבר.
צריך להגדיר, אבל אני משתמש ב-append כי זה מחזיר לי רשימה ואני מוסיף אותה ככה במקום מה שעשיתי לפני זה. הנה, טיפה יותר קצר, טיפה יותר. יפה. אבל לא צריך לדאוג אם מעדיפים לעשות את זה עם לולאה בתוך לולאה במקום להשתמש במאפ ולמדה. למבדה. אוקיי, בוא נעשה טרנספוז. רוצים לעשות טרנספוז? להגיד האמת לא ממש מעניין. אבל אין לנו ממש מלוות. אז אנחנו רוצים לעשות טרנספוז. איזה כיף לנו. def טרנספוז מטריקס. אנחנו מקבלים mat. ואנחנו עושים return zip. mat. יופי. מדהים, אתה עשה את זה. לא בדיוק כוונה, זיפ פשוט עושה טרנספוז. יופי. בואו נעשה טרנספוז אבל אמיתי קצת. נגדיר tmat. שווה את זה ככה. for I in range len mat. אוקיי, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים ליצור שתי שורות. אנחנו רוצים מזה ליצור שני שורות. סליחה, גזירה. אז קודם כל, אנחנו רוצים ליצור את המטריצה עצמה. אנחנו לא יכולים פשוט זה. אז בואו נעשה, במקום לדלג על זה נעשה range 0. ואז נעשה tmat.append ויצרנו את הבסיס שלה. אז בעיקרון, עכשיו בהרצה הזאת אנחנו עושים את עכשיו אנחנו יכולים לעשות mat j in range len mat של i. אוקיי. עכשיו יצרנו לנו את הרשימה, היא מכילה כרגע שתי תת רשימות ריקות בשביל זאתי, ואז אנחנו רוצים נגיד אנחנו נמצאים בתת שורה בתו הראשון, אנחנו רוצים להוסיף, כלומר אנחנו נוסיף ב-tmat של j, אנחנו נעשה append mat של i j. אבל בעצם אנחנו רוצים להוסיף לשורה שנקבעת לפי המיקום שלו, נגיד פה זה תמיד יהיה לשורה הראשונה, כאן, ואז כשהוא בשתיים הוא יוסיף לשורה, לתת רשימה השנייה. ככה אנחנו קוראים את זה. לא השתמשת בטסט בסוף. בואו נתעסק עכשיו במשהו קצת יותר מסובך, למרות שכרגע מצאתי את זה אפילו יותר מסובך מהפעם הראשונה שעשיתי את זה, כי שכחתי כבר הכל, מסתבר. טוב, בקטנה נזכרנו תוך כדי. אז בואו נעבור לתרגיל מסמסטר הקודם, שהם אוהבים את האנשים, את התלמידים שלהם ונותנים להם את האפליקציה הבאה. אז כן. אז הסמסטר הקודם לא שהם עשו, הם בעצם קיבלו פונקציה שהם קראו לזה אפליקציה Upwatts, כי אתם יודעים, בקורסי תכנות הם אוהבים את הבדיחות הקודמוניות שלהם. כן, מי אני שהעיר רוצה, אבל בסדר. אז אנחנו אנחנו צריכים להשלים אותה, הם סימנו לנו to do ומה לעשות. אז למשל, if member present in conversation return true, otherwise return false. אז נגיד, אנחנו מקבלים פה את ה-conversation members. אנחנו פשוט צריכים לוודא. אם הוא ברשימה, להחזיר false. אם הוא לא ברשימה, להחזיר true. אז return
username in תקטע. זה ביטול של ההרצאה הזאת. אז אני יכול לעשות קוראים לנו is member, אז אני יכול לעשות is member, אז אני פה אכניס עכשיו זה, אם אני אכניס Steve ויחזיר לי true, אם אני אחזיר Steve 1 זה כבר false. אוקיי, עובד, יופי. בואו נעשה עכשיו, בואו נעשה אותם ישירות ואז אז אנחנו מקבלים enough space, אנחנו מקבלים message, את ההודעה עצמה, ואנחנו צריכים לבדוק האם יש מספיק נתונים בשביל. בואו נעבור קודם כל, טוב, נעבור אותם אחד אחד, לא יודע, אני אשים את זה, שנייה. אוקיי, enough space, צריך, זה בשום מצב אין לעשות חריגה. אז יש לנו פה את המשתנה memory size, קובע לנו את הגודל המקסימלי של ההודעה. כל ההודעות שאנחנו יכולים להחזיר. זה נטו הודעות, ואנחנו מקבלים message. הפונקציה מקבלת הודעה. אז זה אומר, בואו נחזיר, enough message. לא, הלכתי יותר מדי רחוק. הנה, אוקיי, כאן. אז בואו נראה, אני מקבל message, אני צריך לעשות return true במקרה הזה, אם היא קטנה יותר. אז אם אני אעשה message פלוס, יש לי כאן conversation size, שתמיד אמור להכיל את האורך הנוכחי. אז אם אני conversation, לא נגדיל את זה, סליחה, שוב, אני שוכח את זה. conversation size, אם, לא, זה אמור להיות len, כי אני צריך את האורך, אני מקבל הודעה. אז אני מחזיר, אם זה קטן שווה memory, מה זה היה? memory size. זהו, אני לא צריך להגדיר את המשתנים האלה מסיבה פשוטה, אני לא משנה אותם. כשאני לא משנה אותם, הוא יודע לקחת אותם מהתוכנה באופן כללי. אם הייתי עכשיו משנה את המשתנים, הייתי צריך להגדיר אותם קודם כל, או עם global, או להגדיר את התוכן שלהם. אני לא עושה את זה, אז אני לא צריך להגדיר אותם. אני פשוט רק מתייחס אליהם. Conversation is empty. אוקיי. שתבדוק אם השיחה שמורה במשתנה conversation וכאן. אז היות ויש לנו conversation size, אז אני פשוט יכול להחזיר return conversation size שווה 0. אם נברקה, הוא יחזיר אמת. זהו, ככה אפשר לעשות את זה טכנית. אם ממש רוצים שאנחנו נתאים את זה למשתנה conversation, אפשר לעשות את זה אותו דבר עם len conversation. ההבדל פה לא משמעותי. conversation to string, אנחנו מקבלים, אוקיי, בוא נראה. אנחנו צריכים להחזיר את הסטרינג באמצעות, שנייה, רגע, בואו נקרא את זה, הפעם צריך זה. Convert every 4 elements to a string by calling, then concentrate all the messages into a single string and return all the messages. כלומר, אנחנו מקבלים, פה אנחנו מקבלים את כל ה-conversation, נכון? מומשל לנו כבר ה-message to string, המקבל את הרשימה ומחזירה אותה. אז אנחנו רק צריכים לחבר אותה. זה. אז בואו נגדיר פה, אנחנו נגדיר את נגיד message שווה כלום. For I in איפה זה היה? conversation, נכון? קוראים כך? conversation זה הרשימה שמכילה את הרשימות שלנו. conversation, אנחנו לא צריכים להגדיר אותה כי אנחנו לא משנים אותה, אנחנו מתייחסים.
אז I מקבל בעצם את התת רשימה. אנחנו יכולים להשתמש ב-message to string, נעשה עכשיו message פלוס שווה conversation to string של I. conversation to string. כן. זה. message to string, לא? כן, לא עושים פה זה, טעיתי כאן, זה צריך להיות message to string. הנה. message to string מקבל הודעה, אנחנו נותנים לו את ההודעה, זה לא הודעה, זה פשוט ספציפית זה. ובסוף, זה אומר שאנחנו עכשיו נקבל את זה ככה, כן? בדיוק כמו שהם ביקשו, return message, זהו. ככה אנחנו, פונקציה פשוטה, לא? conversation. זה. אוקיי. זה. to do 5. send message. אנחנו פה צריכים if enough space, message 2, אנחנו לא צריכים לדאוג לזה. אנחנו רק צריכים להוסיף את זה בעצם ל-conversation. זה הדברים שאנחנו כן הולכים לשנות, בגלל זה הם הגדירו לנו את זה כגלובל. לא חשבו עלינו קצת, לא נתנו לנו להתעסק, להגדיר את זה. אבל אנחנו צריכים להוסיף את כל זה ל-conversation. כלומר, נעשה לזה append. זה. אז יש לנו את ה-message 2, שהוא יבוא לנו במקום הרביעי, אינדקס 3. message IDs זה הערך שאנחנו צריכים להגדיל תמיד. זה. אנחנו צריכים לעדכן את ה-message IDs. כלומר, אז בואו נעשה את זה. message IDs כאילו שווה 1. conversation size פלוס שווה len של ה-message, כי בדקנו שזה מספיק ארוך, ו-conversation נקודה append, ועל זה אנחנו מוסיפים ככה, נוסיף במקום הראשון אנחנו נוסיף את ה-message ID, במקום השני אנחנו נוסיף את ה-username, במקום השלישי אנחנו נוסיף את ה-message, ובמקום הרביעי אנחנו נוסיף message 2. אמרנו שזה לא היה בשימוש, יופי. וזהו. אוקיי. message IDs כולל לנו את מספר ההודעה הספציפית, שאנחנו תמיד מגדילים באחד, גם אם אנחנו בהמשך בודקים. conversation size, מעדכנים, ומוסיפים את ההודעה במבנה הדרוש לתוך השיחה. אוקיי? אוקיי. find message index. המקרה הזה, זה אוקיי. find message index. עכשיו, הפונקציה זו אינה פונקציית עזר המשמשת לאיתור הודעות למחיקה. אנחנו מקבלים את המזהה, במקרה הזה אנחנו מקבלים את ה-message ID. אז אנחנו רוצים לעבור על conversation for I and len conversation range צריך ככה, עובר על האינדקסים ואני בודק. if I שווה, סליחה, if conversation I 0, המקום שמאחסן את ה-ID, שווה ל-message ID, return I. הוא עובר אליהם, ואם הוא הגיע לסוף, מה הוא צריך להחזיר לנו? return -1. אם הוא לא מצא, הוא יחזיר לנו -1, אם הוא מצא, הוא יעצור, יחזיר לנו את המיקום הספציפי שהוא רוצה, את האינדקס, וככה שנוכל להשתמש ב-delete message בצורה נכונה. כי ה-message ID שלנו הוא ערך שמור, הוא לא קשור לאינדקס. אם אנחנו עכשיו נכתוב שתי הודעות, יהיה לנו הודעה אחת, להודעה שניים message ID 1, להודעה שניים message ID 2,
ואז אם נמחק את ההודעה הראשונה, ההודעה במקום האפס תהיה הרי עם 2. זה לא נכון. כן, אז delete message אחראית על למחוק. לפי ה-ID שאנחנו מספקים. אם היא תחזיר אחרת, טוב. לעדכן את הגודל. אוקיי. אז delete. מה אנחנו צריכים? אם הוא מצא את ההודעה, זה מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים רק את ה-else הזה ספציפית. אז אנחנו צריכים לעדכן את ה-conversation size יהיה מינוס שווה len של conversation במיקום שהחזרנו לו, איפה זה? message index ספציפית, והאורך ההודעה עצמה נמצאת ב-2, מקום 2, כן. אנחנו מעדכנים את הגודל של ה-conversation, אנחנו צריכים פשוט לעשות del conversation message index spell. טוב, בואו נראה, זה אמור להיות סבבה פה, אנחנו יכולים להדפיס את הזה, אז בואו נבדוק את האינדקס לפי מה שניתנו. מצאתי את הקובץ, נעשה פה. בעצם זה יחזיר לנו אמת או שקר בנוגע אם הוא מצא שגיאה. ובסוף הוא יחזיר All promises best. כן, זהו. אז זה אומר שהתוכנה עברה סבבה, אפשר לבדוק אותה, להמשיך לבדוק תקינות אם אתם ממש רוצים, אם לא בא לי, אז אני פשוט רוצה לסיים אותה. וזה היה התרגיל שלהם. עכשיו זה חוק, אני לא יודע. שאלות, בקשות, השמצות, אתם מוזמנים לשלוח לי בוואטסאפ או ביוטיוב, תבחרו לכם את זה. כרגיל אני אעלה לדרייב. מקווה שלא היה יותר מדי נוראי התרגול הזה. אם חסר משהו, אם אתם מרגישים שאני פספסתי משהו, אז תודיעו לי, אני אעדכן את זה בסרטון נוסף, ונתראה בהמשך עם מילונים, כן? שיעור 4 יהיה מילונים. ביי.